במקומות הקודש, אנחנו בקרא א', בתורה כ"ט, ציפיית הכלליות והפרטיות. ההופעת הכלליות, כשהן מתגלות ברוח האדם, אינן יכולות להוציא פרטים מתוכן, כי אם באצילותן העשירה הן מתנוססות באושר גווניהן, המאוחדים כולם יחד בחטיבה אחת. זהו החיסרון הבא מתוך רום וסיגוב. דהיינו, מהי ההופעה הכללית? הכלל. יש בו הכל, אבל הוא יכול להוציא את הפרטים ממנו החוצה. כמו מוחים, כמו גר. אבל כאשר לא יכול להתפשט לגוף עדיין. בלי השימוש בגוף, בלי השימוש באותו חלק של צד הנקבה, צד הבריאה שבאדם, שהוא מפרט, אי אפשר להוציא את הפרטים האלה החוצה. דומה לעובר. דומה לעובר שרואה מסוף העולם ועד סופו. לכאורה יש בעובר את הכל, יש במצב הראשוני את הכל, אבל עדיין עוד לא יצא מהכוח אל הפועל. כשבא התור להוצאת פרטים, מתקטנת היא ההופעה העליונה, ההורה מתמעטת, והפרטים רבים וחשובים, הולכים ונזרחים, דיינו מהירים, מתדרים ומתגדלים הם, נובעים ממעיינם הנובע, אשר כפי פח קטן הולכו ונפתח. דיינו, התור להוצאת הפרטים, הכוונה היא לידה. והגדלת הקטנות. כשאדם הולך וגדל, כאשר הולך וגדל, אז הפרטים האלה שיצאו מהכוח אל הפועל, פתאום נראים בקטנותם. היה רואה מסוף העולם ועד סופו, והמלך וסתר על פיו. והשכיח ממנו את הכל, את כל הכלל, ועכשיו יוצא לפרטים. מדוע הפרטים פתאום מתמעטים? מכיוון שהתחתון כבר לא יכול להשתמש בכוחותיו של העליון, בכוחות המסך של העליון, אלא מקבל מסך פרטי משל עצמו, ולכן אינו יכול להראות את מלוא הגדלות, כי אין לו את המסך, את הכלי, שדרכו הוא יכול לייצר את הכלים לקבל את האורות הגדולים. לכן האורות נראים בקטנותם במצב הזה, והאורה העליונה מתמעטת. זו שהייתה לכאורה בהתחלה מתמעטת, כך שאדם יוצא לדרך חדשה, ובא להראות את כוחותיו, פתאום לא יכול להראות את כוחותיו בבת אחת. אבל אין בכך רע, יש בכך יתרון שלעיתים לא רואים אותו בתחילה. מה היתרון הגדול? שהפרט הופך להיות שותף לכלל. צד הבריאה הופך להיות שותף לבורא. האור שמקבלים הופך להיות מצד אחד אור יותר גדול, זה כבר מתחיל להיות אור חוכמה, כי יש את העירוב של הגוף. מצד שני, החוכמה הזאת מתראה, מורגשת, כקטנה מהכלל. העסק הפרטי שבפרטים מרחיבו את הדעת לפי ערך העומק הלשדי שיש בתמציתם של הפרטים, שהוטל החיים של הכללים העליונים המופיעים בהם מאור חייו. מה זה העסק הפרטי שבפרטים? דהיינו, העיסוק בפרט המגלה את הכלל. דהיינו הפרטים של צד הגוף שיוצאים מהכוח אל הפועל, הם באים לגלות את הראש. גילוי הראש מתהווה או מתאפשר רק על ידי הדעת העליון, על ידי הדעת המחבר. הוא מאפשר להוציא את הכלל לפרטיו, או להוציא את הפרטים מהכלל, אולי להוציא את הכלל לפרטיו, קצת, אולי במקום להוציא נרשום, לגלות את הכלל דרך פרטיו. למה יש בזה גדלות?
יש בזה גדלות, מכיוון שתפיסת הנברא היא מהפרטים אל הכלל. מצד אחד, הכלל הוא גדול יותר מהפרטים. גם מסכום פרטיו. מצד שני, אין תפיסה לכלל, לא דרך הפרטים. מצד התפיסה של התחתון, התפיסה היא יותר גדולה כאשר הוא רואה את זה דרך הפרטים. אבל בתנאי, שיש בהם מספיק עומק כדי לגלות את אותו אור עליון, את אותו האור שנמצא ביוד קי וב קי. ולכן זה לפי ערך העומק הלשדי שיש בתמציתם של הפרטים. כמה הם עמוקים כדי לגלות. אם הם רדודים, אז הם מגלים מן זעיר אנפין מהאור העליון. אבל אם הם פרטים כבר גדולים ועמוקים, עומק הכוונה, אור הבשג, שנתן את גדלות כלי הקבלה, אז אפשר שכל תל החיים, שתל זה י' כ' ו' כ' במילוי אלפין, בלי ה' האחרונה, אז כל ה' כ' ו' במילוי אלפין, שזה נקרא תל, זה גם תל הדבדולך, האור של הראש, יוכל להתפשט לגוף. גניזתו של תל האורות, זה אם בנקודת הרצון שבהכרה. המתעלה לאידיאל עליון בחיי הפרטים, תולדות הכלל. איפה נגנז האור זה של המוחין, של תל האורות? ברצון שבהכרה. לא כותב פה, אבל נקודת האמת שבאדם מאפשרת לבטא את הרצון שבהכרה לכדי תודעה שתתפשט לבחינת גוף. זאת כאשר מתעלה לאידיאל עליון בחיי הפרטים, שהם הפרטים האלה הם תולדות של הכלל. הם נולדו מאותו כלל, אם זה על פי האידיאל העליון של גילוי הכלל, ולא על פי רצון הפרטים, אז תל האורות מתפשטים למטה. מהי האידיאל העליון של האדם? עסק בתורה לשמה. ברגע שעוסק בתורה שלו לשמה, זאת אומרת, לא לשם אותו כלל, אלא לשם הפרטים עצמם, זה נקרא שלא לשמה. כאשר פועלים לשם הגוף, לשם הפרטים, זה נקרא שלא לשמה. כאשר הפרטים באים לגלות את הכלל, זה נקרא לשמה. לכן, העוסק בתורה לשמה, הרי האור הכללי, שמתחבר לרצונו המזוכח, שהיה בהכרה והתפשט לגוף, הולך ומתברר עמו. הוא מושך לו שפעת גודל מלכות וממשלה וחיקור דין. עד לכאן, העוסק בתורה לשמה. אבל אם חס ושלום, עוסק אתם בתורה שלא לשמה, מה זה שלא לשמה? לשם הפרטים, לשם התענוג הגופני, לשם הארציות, לשם המעשה החיצוני. פרטיו מיובשים הם מלשד הרצון האידיאלי. שמהו האידיאל? מהי האידאה הגבוהה? היא אותו רעיון של הכלל. הכלל הוא האידאה. וכל הפעולה באה לגלות את אותה אידאה. אז מישהו לא אדם אידאי, כמו שאומר בעל הסולם, אנחנו עם האידאה. מה זה עם האידאה? העם שבא לגלות בפרטיו את אותו כלל של הקשר לבורא יתברך. ואת זה אנחנו עושים דרך התורה הקדושה. אז מי שעוסק בתורה שלו לשמה, כל האידיאל הזה מיובש, אין בו לחלוחית. והפרטיות שבהן אוכלת את מוח עצמותיהם, דהיינו, את הלחלוחית שיש בפעולה, והרי הוא מגרם גרמי, ואינו בא לתעודתו שנוצר בגללה. הפרטים לא באים לגלות את אותו כלל של שזה הם נוצרו, להוסיף אור רצוני עליון באיזוז החיים הפרטיים. רוצה לומר, הרי אין אור יותר גדול מהכלל, אלא רוצה לומר, הוא לא מוסיף, הפרטים לא מוסיפים גילוי של האור לאותו תחתון. להפך, הם כאילו מוסיפים אור של ניצוץ חזק, ואחר כך זה יוצר חושך גדול. וזה תרבות הגוף, שתרבות הגוף גורמת לאדם לרצות את ההערה הפרטית, החזקה, בהתנתקות מהכלל, ואז לכאורה החיים הפרטיים מפיחים איזשהו רוח באדם, אבל לאחר מכן האדם קובע לחלוטין. לכן, אינו בא לתעודתו שנוצר בגללה.
להוסיף אור רצוני עליון ביזוז החיים הפרטיים, לעלותם אל העילוי הכלל, ולהוסיף בכלל זיו צביוני חדש על ידי עושר הבא ממשפלים. דיין מפת הוא שפל. ולמרות זאת יכול לגלות אור עליון של הכלל, בתנאי שהוא שומר על האידאה הרוחנית שהיא אידאת הכלל. אבל אם הוא לא הופך להיות שליח של האידיאל העליון, אז לא יהיה בבחינת שליח של אדם כמותו, אלא יהיה בבחינת מנותק ועומד לעצמו. וכל פרט עומד לעצמו הוא כמו איבר של הגוף, שלא יכול לקבל את החיות מכלל הגוף, אלא עומד בפני עצמו והולך ומדלדל עד שנרכב ונהיה לאפר. קדושי הדעה, חוזר לדבר על הלשמה, צופים את אור הפרטיות כשהם עסוקים בכללי כלליות, והם צמאים לאור הכללי, לאותו אידיאל, לאותו אור אלוקי, שוקקים אליו ומזדהרים בגודלו, דיינו הזוהר הפנימי שבהם, וגם המתגלה נובע מגודלו של הכלל וכן קודשו. והיותם עסוקים בפרטי פרטים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, שזה תיאור של גמר תיקון, שכל ארבעת המלאכים הנקראים חסד, אמת, צדק ושלום הסכימו לבריאת, מסכימים לבריאת האדם. שעד כה הכוחות הללו הייתה בהם התנגדות לאמת ושלום, למציאות האדם, שנמלך במלאכים אלו, דיינו בכוחות האלה שבאדם, צד האמת שבאדם, צד השלום שבאדם, לא הסכימו. ולכן, עולם חסד ייבנה. מצד החסד, שמוכן לוותר על גאוותו ועל פרטיותו, ולבוא לידי הכלל, אפשר שבסופו של דבר, גם חסד ואמת נפגשו. חסד ואמת שהיו מנוגדים זה לזה. מבחינת אור פנימי ואור מקיף, ונלחמו על הביטוש ביניהם, והיה ביטוש ביניהם, על בחינת המסך. המצוי והרצוי נלחמו ביניהם, והנה הרצוי והמצוי, הפנימי והמקיף, מסכימים ביניהם. הכלל והפרט מסכים ביניהם. והפרטי לא סותר את הכלל, וכפי שאומר הרמח"ל, ניתן לראות את הגינה בערוגותיה. וכפי שאומר הטס, האור יכול להתפשט ממעלה למטה, ולא רק ממטה למעלה. ואז הפרטים מתגלים, ולא רק מתגלים, אלא מגלים דרכם את אותו כלל. ואז כאשר רואים את הגינה בערוגותיה, ולא רק באופן כללי, אלא רואים את הכלל דרך פרטיו, אז התפיסה מצד הנברא היא שלמה. מצד העליון הכלל הוא תמיד שלם, אבל הפרט לא יכול לראות זה, לא יכול להרגיש את גדלות האידיאל. יש אידיאל לאדם, יש אידיאל לעם ישראל, להידבק בבורא, יש אידיאל להתיישב בארץ הקדושה. אבל כאשר עושים את הפעולה החיצונית, בלי אותה אידאה פנימית, בלי אותו אידיאל עצום ועליון של הקשר לאלוקיו, בלי הקשר של תורת הקבלה שנותנת לנו את הקשר לכלל, אי אפשר לפעול רק את החיצוניות. אותו דבר כאשר רוצים לפעול את חיצוניות התורה, שהיא פרטים. אם זה לא בא מהאידאה של פנימיות התורה, מאבדים את הקשר. ואז הפרטים האלה הולכים ומתייבשים. וחז ושלום, תורת ישראל, אם היא תתעסק רק בחיצוניות, היא לא תתעסק, כי תמיד יש את אותם צדיקים שנותנים את הלחלוכית בתורה על ידי פנימיות התורה. אבל ברגע שעוזבים את פנימיות התורה, הולכים לפרטים, לכאורה נראה טוב הדבר. יש הרבה פרטים, זה ברור מאוד, יודעים מה לעשות, יש גוף. אבל כשהגוף הזה לא מחובר לנקודה הפנימית העמוקה, הוא לא מחובר לתורת ישראל באצילותה, לא קשור לכלל של התורה, שהוא הפנימיות התורה, שהוא תורת הקבלה, פנימיות תורת הקבלה. הספוגמים הללו,
ופועלים את השלא לשמה במקום לפעול את הלשמה, או לפחות לכוון לפעול מתוך שלא לשמה כדי להגיע ללשמה. שגם מי שפועל את התורה שלא לשמה, על מנת להגיע ללשמה, בסופו של דבר יגיע בעזרת השם. אבל מי שעושה את התורה שלא לשמה, כמו שאומר פה, עוסק בתורה שלא לשמה, פרטיו מיובשים. שעוסק בחיצוניות, לא בשביל להגיע לפנימיות, וצריך להוכיח שהוא רוצה להגיע לפנימיות, להתגעגע עליה, לנסה אותה, להאדיר אותה, ולא לעמוד מהצד ולהפריע לה עוד. לכן יש פה קריאה של הרי יעקוק. תתעסקו בכלל. הכלל הוא החשוב. לא הפרטים. צריכים את הפרטים, אבל רק כדי לגלות את הכלל. במקום שהם אינם מגלים את הכלל, או לא פועלים מתוך האידיאל הזה, הם לא רק לא נצרכים, הם גם מפריעים. וכל המדע, וכל התורה של נמרוד הרשע, וכל תורה של העבודה הזרה, היא יצאה לתרבות הזאת, לתרבות יוון, שמאדירה את הגוף, במקום להעריך את גדלות הנשמה, שהיא תורת הכלל. לא רוצים להישאר רק בכלליות, אבל לא רוצים שהפרטיות תפגע בה. לא רוצים להיות רק באידיאל העליון, רק אנשים מופשטים, אבל גם לא רוצים שהפרקטיות תפגע באותו אידיאל, אלא תבטא אותו. ואז כל החיים הפרטיים, הפרטי פרטיים, והפרטי פרטי פרטיים שבהם, כולם ככולם, יכולים להיות הבאה של האידיאל העליון, ואז החיים הם שלמים. ולזה צריך לשאוף. בעזרת השם, לזה מכוון את תורת ישראל, ואפשר להגיע.